הוא חוזר, הרוי הוא עכשיו סובב שם את קפז אז עד הסור ועושה עליו את הסור הרויו שם מצליח לעטוף את הכדור הזה, אבל הרויו עודף את זה לא טוב, ושוב הוא מגיע, וקאסטי עכשיו מסיים את זה לשתי נקודות, הרויו, לית אמור, זה קריקה לצעבור, שלוויתן נסחף אל החוף 85-72 חגיגה גדולה, תשמע